נציבי יום. יהי רצון שעם ישראל יזכה לגאולה שלמה בחסד וברחמים. אמן. השמות בלחש והברכות בקול. יזכו לזכות הרבים, יזכו לזרע חי וקיים, שלום בית, דבקות בשם, רפואה שלמה להורים. אמן. אמן. להוריד טיפת ריבל בלחש. אמן. אמן. פנחס בן אסתר, רפואה שלמה, ושהגידול יעבור לקלאוס שואב, ימח שמו וזכרו. אמן. גידול נשמת טיירי משה בן מנסור, מנוחתו עדן. אמן. לעילוי נשמת רבקה בת חנה, מנוחתה עדן. אמן. הלל אומר, אל תפרוש מן הציבור, ואל תאמין בעצמך עד יום מותך, ואל תדין את חברך עד שתגיע למקומו, ואל תאמר דבר שאי אפשר לשמוע שסופו להישמע, ואל תאמר לכשאפנה אשנה שמא לא תיפנה. אנחנו נתמקד בחלק הראשון. אל תפרוש מן הציבור, אומר רבנו עובדיה מברטנורה, אלא השתתף בצרתם, שכל הפורש מן הציבור אינו רואה בנחמת הציבור. כתב רבנו יונה, האיסור לפרוש מן הציבור, דווקא כשעוסקים בתורה ובמצוות, שזהו כתר הבורא וכבוד ממשלתו יתברך. מפני שכאשר מתאספים אנשים רבים לקיים מצוות השם יתברך, מתקיים ברוב עם הדרת מלך, ואין ראוי לפרוש מהם, מן הציבור, כיוון שעל ידי זה מתמעט כביכול הדר גאונו יתברך שמו. אך ציבור הנוטים לדרך רעה ומעשיהם מקולקלים, הפורש מהם הרי זה משובח. בעל מין ציבור שכזה, אמר הנביא ירמיהו, ת' א', מי יתנני במדבר מלון אורחים, ואעזבה את עמי, ואלך מאיתם, כי כולם מנאפים, עצרת בוגדים. וודאי שצריך לפרוש מהם ולא להישאר בחברתם. ואמרנו שרבנו עובדיה מברטנורה פירש שמדובר על ציבור המתאספים בעצרתם, לבל לפרוש יחיד מהם, אלא השתתף עמהם בצרתם, כבתענית יוד א', בזמן שישראל שרויים בצער, ופרש אחד מהם, באים שני מלאכי השרת המלווין לו לאדם, מניחים את ידיהם על ראשו, ואומרים, פלוני זה, שפרש מן הציבור, אל יראה בנחמת ציבור. במדרש שמואל הוסיף, שיש ללמוד דבר זה מן הקדוש ברוך הוא, והלכת בדרכיו, שגם הוא מצטרף עמנו כביכול בעת צרותינו. כמו שאמר הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, אנוכי ירד עמך מצרימה, וכן כתוב גם על כל איש ישראל השרוי בצרה רחמנא ליצלן, אומר הקדוש ברוך הוא
עמו אנוכי בצרה. ועל כן, גם אנו צריכים להשתתף עם הציבור בעת צרתם, אפילו אדם שאין הצער נוגע אליו בעצמו. יש מפרשים, מדרש שמואל, יכין ובועז, ילקוט מעם לועז וענף עץ אבות, את המשנה בעניין תפילה בציבור. אל תפרוש מן הציבור, כי צריך אדם להתפלל עם הציבור יחדיו, ולא יתפלל ביחידות. כמו שאמרו בברכות חטא, מה ידכתיב, ואני תפילתי לך, אדוני, עת רצון. ומתי עת רצון? בשעה שהציבור מתפללים. אז מתי אני תפילתי לך השם? בשעה שהציבור מתפללים. אמר בי נתן, מניין שאין הקדוש ברוך הוא מועס בתפילתם של רבים, שנאמר, הן אל כביר ולא ימאס. מבאר ילקוט מעם לועז, המתפלל ביחידות, בכדי שתפילתו תתקבל בשמי מרום, צריכה להיות בכוונה עצומה בלי שום פגם. אבל צריך לדעת האדם, כשהוא עומד לבד בתפילה, מפשפשים במעשה ובודקים, מי זה ששופך שיח לפני בוראו? הביאו על זה משל, מלך ביקש שכל אחד מאזרחיו יביא לו יין הכי משובח שהוא יכול. בעד 12 בצהריים ביום שישי חייבים להביא. מי שלא, אחת דתו, חבית חבית. כולם עצו רצו והביאו. היה עני אחד שאין לו מאיפה להביא. לא הביא. פתאום הוא ראה את חברו עני, חוזר. אמר לו, אתה הבאת יין? אמר לו, כן. מאיפה יש לך? אתה עני כמוני. אמר לו, אני לקחתי מים, שפכתי צבע בפנים, וסגרתי, ומסרתי עם כולם. אמר לו, זה רעיון. הלך, עשה אותו דבר, אבל הוא בא אחרי 12. דופק, שיפתחו לו, הוא רוצה למסור. מי שם? אני. מה אתה רוצה? הבאתי יין. אוהו, זית אחר בטח הביא יין מיוחד. שאלו את המלך אם לקבל, אמר כן. תנו לי לטעום. וואי וואי וואי. ויזלו אז הומון על הועס. כשמביאים מים עם צבע בתוך אלפי אלפי ינות, מי בודק, מי רואה, מי זה עובר. אבל אתה מביא לבד, אתה בא לבד ועוד מאחר, סימן שאתה השתדלת מאוד. אז בודקים. תפילה שמגיעה לבד, מפשפשים ובודקים. אם הוא ראוי שתתקבל תפילתו, מי זה? מי זה? ובהיות שבעת האדם חותר רחמנא ליצלן, מכריזים המלאכים בשמיים בקול, אדם פלוני עבר עבירה במקום פלוני, וכל דרי מעלה שומעים את ההכרזה הזו. וכאשר עולה תפילה למעלה, עלולים המלאכים להביאו לידי סכנה ברוב חרונם על עוונותיו. זה כשאדם מתפלל ביחידות. אבל אם מתפלל יחד עם הציבור, מובטח שתעלה תפילתו בתוכם ותתקבל ברחמים. כי אין הקדוש ברוך הוא מואס בתפילת רבים, אפילו אם יש ביניהם עבריינים.
וכך כתב הרמב״ם הלכות תפילה פרק ח' הלכה א', תפילת הציבור נשמעת תמיד, ואפילו אם היו בהם חוטאים, אין הקדוש ברוך הוא מואס בתפילתם של רבים, לכן ישתף עצמו עם הציבור ולא יתפלל ביחיד כל זמן שיכול להתפלל עמם. בספרים נתנו רמז נאה, ציבור, ראשי תיבות, צדיקים, בינונים, וורשיים. תפילת הציבור מתקבלת גם אם יש ביניהם בינונים מורשעים, והשם מקבל באהבה ורצון. הרב הקדוש רבי שמחה בונה מפשיסחה, זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו תגן עלינו אמן, המשיל העניין למטבע שחוקה שנפחתה מחרקה. אם ירצה אדם לקנות בה דבר מה או להכניס לבנק, לא יקבלו, אבל אם יניח אותה בין הרבה מטבעות טובים, לא יבחינו שמטבע אחת פחותת ערך, יקבלו את כולם כאחד. כך אדם הכולל עצמו עם הציבור לא מתבוננים במיוחד בחסרונותיו, ותפילותם מתקבלות עם בני ישראל הישרים בליבותם. אבל כמובן צריך שיהיה גם בציבור הזה שראויים שתתקבל תפילתם. המדרש שמואל עוד אמר, לא יפרוש בתפילתו מן הציבור, הכוונה גם שלא יתפלל רק על עצמו, אלא גם בעד עם בני ישראל, בשם כל ישראל, ועל ידי זה תתקבל תפילתו. רש"י כותב בברכות למד, אל יתפלל תפילה קצרה בלשון יחיד, אלא בלשון רבים, שמתוך כך תפילתו נשמעת. מפני שאמרו חכמים, זיכרונם לברכה, המתפלל על חברו והוא צריך לאותו דבר, הוא נענה תחילה. בזה פרש את מאמר אסתר המלכה, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן וצומו עליי. המטרה של הצום של כל היהודים יהיה עבור הצלת אסתר, לא עבור הצלת עצמם. והיא מוסיפה, גם אני ונערותיי עצום כן. אנחנו גם כן, המטרה שלנו תהיה לא להציל את עצמנו, אלא עבור הצלת היהודים. וכך שכל אחד מכוון על זולתו, תהיה ישועה בשלמות. במדרש שמואל כתב, לכאורה, בהשקפה ראשונה נראה אדם היושב בדד ואינו משתתף עם שאר בני אדם, אלא עוסק בעבודת השם לבד, נקרא איש אלוהים שחי חיים אלוקיים. כי על ידי שהוא פרוש מבני אדם, לא יחטא. לא יעשר על בני אדם, לא יקשל בגניבה וגזלה, לא ידבר לשון הרע, לא ישמע. יוכל לעסוק כל ימה בתורה ועבודה מבלי מונע, ויהיה עובד השם באמת. על כן סוברים רבים, כי הפרישות עניין קדוש וראוי, ועוד יביאו ראי על דבריהם, כי כל הדברים הרעים באים על האדם מחמת שיתוף אנשים יחדיו. כמו שרואים את תחילת בריאת העולם, מתי חטא האדם הראשון? שקיבל את חווה. שנולדו קין והבל, נולדה קנאה והגיעה לרציחה. אחר כך החל האדם לרוב על פני האדמה, נתערבו אלו באלו וחטאו בקנאת אהבה וכבוד. אם כן, הפרישות
דבר חשוב וטוב, הגון ביותר. אבל האמת, הוא אומר, הפרישות וההתבודדות אינה טובה לנפש האדם. פני שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם שיהיה בטבעו מעורב בין הבריות. כמאמר הכתוב במפורש, לא טוב היות האדם לבדו. בדבר זה הוא גם, מפני שלא יוכל אדם להשיג לבדו את כל הדברים המרובים הנצרכים לו בכדי חיותו, אם לא ידור במקום שנמצאים שם אנשים. וגם לצורך שלמות נשמתו, צריך שיתחבר עם אנשים אחרים, צריך צוותא. שהרי אמרו חכמים זכרונם לברכה, איזה הוא חכם, הלומד מכל אדם. נמצא שהתחברות האדם עם הסובבים, נצרכת לשלמות גופו, בעבור שלמות נפשו. סיבה נוספת יש בדבר, כאשר אדם יושב בדעת פרוש ונבדל, מתגברת עליו מרה שחורה. כמו שהראה לאנשים חלושים בדעתם היושבים לבד. ולכן, אדם הפורש מן הציבור, אין לכנותו ולתארו, לא בשם צדיק ולא בשם רשע, אלא יכונה בשם בינוני, לא. אלא יכונה פרא אדם, כי הוא דומה יותר לבהמה מאשר לאדם. על כן הזהיר התנא ואמר, אל תפרוש מן הציבור, כדי שתקבל את כל הטובות המרובות האלו, שאפשר לקבל בזכות הציבור. וזה כך ברא הקדוש ברוך הוא את האדם, שיהיה מדיני, חברתי, וגם לא ברא אותו לעצמו, אלא לצורך זולתו. כמו שאמרנו, כל מה שברא השם בטבע, מורה שזה לטובת האחרים. הזכרנו את זה לפני כמה ימים. שמש לא מאירה לעצמה, אלא לאחרים. המים לא טועמים ולא נהנים מעצמם, אלא לאחרים. וכל מה שיש בטבע, לאחרים, האדמה, לא אוכלת מהפירות שהיא מוציאה לאחרים. אז גם האדם נברא לאחרים. צריך שהוא יהיה בסביבת אחרים. אבל כמובן צריך להתחבר רק לחברה טובה עם מעלות טובות ומידות טובות. זה הציבור שמתכוון הלל הזקן. אל תפרוש מן הציבור, זה מי שהם ציבור באמת שיכולים לתרום לך לעלייה, ולא חלילה ציבור מרעים שיכולים להוריד אותך. לכן לא לגור בתל אביב, לגור בבני ברק. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. ושמחת בחגך והיית אך שמח. ושמחת בחגך והיית אך שמח. ושמחת
והייתך שמח ושמחת בחייך והייתך שמח ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת מקדשי שמי שבת מקדשי שמי שבת תנוחו היום לקראת הלילה צריך להישאר ערים וערנים והרבה תורה בעזרת השם הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים רבי חנניה בן הגשי אומר עושו הקודש ברוך הוא לזכות את ישראל נפיקו אחר בולם תורו ומסוות שנה אמר אדנו וסמן סדגו אגדיל תורו ויעדיר הרי אני מכוון באמירת הקדיש לקיים מצוות